היוצאים לאור, יצחק נבון, נשיא מתקופה אחרת בארץ הזאת, של משהו, אתם יודעים, שיש... הארץ הזאת שוחטת את כל פרותיה, קצוץ דק דק, חודש אחרי חודש, יש כמה דמויות שנותרו מעבר למקום הזה, וליוו את הציבוריות הישראלית עוד מימי בן גוריון, וספר חדש שעושה חייל יצא לאור בשפה העברית, ואנחנו כל כך שמחים לארח כאן יחד איתנו את ארז נבון. שלום לך, ארז. אהלן, בוקר טוב. יש משהו בפנים שכאילו אי אפשר להתעלם. אפשר לראות גם את, נקרא לזה, את הגנים של אבא וגם את הגנים של אמא. אני רואה את זה כמחמאה, אז אני ברור, אגיד תודה רבה. ברור לגמרי. אם אתה היית בוחר רגע שהוא הרגע הכי מטלטל בחיים שלך, מה היה הרגע הזה? זה קל. התשובה היא קלה. אמא שלי נפטרה כשהייתי בן 19, בהחלט רגע מכונן, שהופך אותך בין רגע מילד לאדם מבוגר. הספקת להיפרד? לא הבנתי את משמעות המילה פרידה. אני חושב שהקצב היה מאוד מהיר, היא הושפזה ביולי, בסוף יולי, ונפטרה באמצע אוגוסט, ב-22 באוגוסט, שנת 93. אתה נכנס לטייס אוטומטי, הולך לבית חולים, מניח קוביות קרח על גופה שצריך לצנן אותו, ופתאום היא איננה. זוכר, בזמנו היו... אופירה, תכונה לברכה, אמא שלך, כתבות שליוו, זו הייתה שיחת מדינה באופן טבעי. ידעת את הדברים כבן לאם, או היית ניזון דווקא מתוך הציבוריות, מתוך זה שזה היה תהליך שכל המדינה בזמנו ליוותה אותה ואותכם? אתה מדבר על השלבים הסופיים או לאורך הדרך? נתחיל מההתחלה. טוב, מההתחלה זה עוד פעם תשובה קלה. כי הייתי ילד, אז ילד לא ניזון, קודם כל לא ניזון מעיתונים, אלא הוא כאילו לא יודע לקרוא. וגם כשהוא יודע לקרוא, זה פחות מעניין אותו. הבנתי, מההתחלה של המסע, נקרא לזה, של ישור את הסיום. הבנתי. לא הייתה לי את הפריבילגיה להיות מוזן ממנה, כי היא כבר הייתה בשלבי דעיכה קשים. היא עוד ניסתה להרים על עצמה, אולי גם עלינו. שהיינו בחסניית קרי דשא, איפשהו במאי, היא אמרה, יש לי שושנה ברגל, ואולי קצת אנמיה, ויהיה בסדר. אז אבא ואני היינו יוצאים לטייל, נעמה הייתה בצבא, היינו יוצאים לטייל סביב כנרת, והיא הייתה נשארת בבית, במלון, ובערב הייתה מצטרפת למסעדה. אז לא בדיוק הקלנו שזה הסוף. אולי גם כך היא רצתה. אני זוכר שאבא מצוטט, כמי שאומר, היא ביקשה ממני שאם זה באמת סרטן, והפעם השלישית, לא לספר לה, כי היא לא תוכל לעמוד בזה. בפעם השלישית. זה היה פעם שלישית, כן. ניזונתי יותר מהתקשורת. אני זוכר, יש סיפור שגם מצוין בספר של אבא, שעיתונאית שלכאורה הייתה חברה קרובה, חשפה את סודה שהיא חולה ועומדת למות, ואמא, במקום להיאבק במחלה, חשבה כל הלילה איך... וכיצד יגיבו הילדים שיקראו בעיתון של המחרת שהיא הולכת למות. כי בעצם לא ידעתם. לא. אז מה, אתה קיבלת עיתון? אתה אמרת, בן 19 אז בצבא, קיבלת עיתון? חזרתי הביתה וראיתי, במקרה שלי הספציפי הזה, חזרתי הביתה והלוח מודעות, על כל העמוד הראשון של העולם הזה, על כל חלון הויטרינה של סטימצקי ובדיזנגוף, הופיע... מלמטה עד למעלה. אתה זוכר את הכותרת? כן, אופירה נבון הולכת למות. פשוט. אתה עומד מול הויטרינה, בנה בחורה, ובעצם רק ככה אתה לומד? שזה ככה? אני לא חושב שהתעסקנו בזה כדי לחשוב מה, אם היא עומדת למות, או שהיא חולה במצב מסובך. אבל הלכה למעשה, זו הפעם הראשונה שנחשפתי לסיטואציה כהווייתה. מה עבר לך בלב באותן שניות? עצב. אנחנו לא משפחה שמתחשבנת. אני מודה שאם הייתי רואה את אותה עיתונאית היום, לא בדיוק הייתי מחבק אותה, אבל אנחנו במקום אחר היום. עצב. בכל זאת, לאבד אמא בגיל צעיר זה... לאבד אמא בכלל זה לא קל, אבל בגיל צעיר על אחת כמה וכמה. ממשיכים הלאה, זה גם משנה בך כל מיני דברים. הופך אותך ל... לאדם יותר חזק.
אפשר לבקש ממך אולי שורה קטנה מתוך הספר יצחק נבון? כן, בהחלט. משהו קטן שאתה ככה... אני אגש להביא אותו. אגש להביא אותו. בסדר גמור. הקטע שרציתי להקריא... כן. הוא דווקא יותר מאפיין התוכנית שלך ופחות השיחה שלנו. כי התוכנית שלך, אני חושב שהיא שופעת אופטימיות, מנסה להביא... מה? כן. אולי אם אנחנו כבר עוצרים... בוא נעשה את זה כבר. נעשה את זה לפני הנפילה, ואז... אני פשוט... אני אכנס עם השאלה שתהיה הצמדה לתשובה. אם הוא יכול לקטע קטן לקרוא... אז אולי לפני הקטע תשאל אותי משהו על הספר, מה... זה הכי טוב ככה. כן? שזה לא יהיה out of the blue. זה לא ממש out of the blue. אתה יושב בדיוק על משפט שאמרת שם, אתה הובלת לזה. טלי, אם את שומעת אותי, פשוט מהתשובה, שאלה מדויקת, פשוט מהתשובה, הוא לא ילך להביא את הספר, הוא יתחיל פשוט וזהו. מהתשובה שלו. אפשר מהתשובה שלו? תשאל אותה אם אפשר מהתשובה. איזה תשובה? אני מבקש ומהתשובה שלו, שאני מבקש שאם הוא יכול לצאת את קטע ושהוא ייכנס, הוא ייכנס. הוא סיים את הדברים עם... זה יותר חזק. טוב. בסדר גמור. זה הופך אותך לבן אדם יותר חזק. ואתה צריך לבקש... סגור, סגור, סגור. אני סופר לך. 4, 3. ודווקא על רקע המילים האלה, אולי יש שורה קטנה מתוך הספר, מתוך יצחק נבון, מתוך זה הופך אותך ליותר חזק שאתה אומר, שאתה יכול ככה לחלוק איתנו. חשבתי על שורה שמאוד מאפיינת אותך. התוכנית שלך יורשה לי, שופעת אופטימיות ועוסקת בדברים שהם לאו דווקא הנושאים הבוערים, אלא יותר אולי הנושאים החשובים. תודה לך. אז קטע שאבא, איך הוא רואה את התקופה בה אנחנו חיים? אז הוא אומר ככה, אילו היה בא אליי המלאך גבריאל, אשר לפי מסורת מסוימת הוא הממונה על הנשמות בארץ ישראל, והיה אומר לי, שמע יצחק, איזק, בספרדית זה איזק, או אולי בכלל היה קורא לי אדון נבון. אני לא יודע איך מדברים מלאכים. אני מוכן לקחת את נשמתך עכשיו ולהחזירה באחת מהתקופות של תולדות עם ישראל. מתי היית רוצה לחיות? בימי אברהם? בימי דוד? אולי שאול? האם בתקופת בית שני? בית ראשון? תבחר מה שתרצה. הייתי עונה לו, זולת, אולי מעמד הר סיני, לא הייתי רוצה לחיות בשום עידן פרט לעידן הזה שבו אנו חיים. תקופה שבה זכיתי לחיות בדור אחרון לשעבוד וראשון לגאולה. אמנם חווינו אסונות קשים, המיתו עלינו שואה, אבל בד בבד היינו עדים לתקומה של עם, לעלייתם של מאות אלפי יהודים ולהפיכתנו מאוסף של פליטים למדינה חזקה, נאורה ודמוקרטית. וואו. הרבה חומר למחשבה. בהחלט. על הכאן ועכשיו. וזה מה שנקרא מפי הגבורה, הדברים של יצחק נבון, בעזרתו של ארז בנו. ארז, אני רוצה להגיד לך המון המון תודה על המפגש הזה. ואנחנו נפגשים שוב, נכון? זה נדמה לי שזה נשאר לי מטעם של עוד. המון המון תודה. תודה רבה. מתנה קטנה שאנחנו נרוצפץ לך אל הסלולרי, ואתה תעביר את זה ברשותך קודם כל גם למשפחה. וגם ברשתות הרלוונטיות, ואנחנו גם נעביר את זה הלאה, גם כתמונה וגם כווידאו, בשמחה רבה ומעומק לב. יופי, תודה רבה. תודה רבה לך.